לכם, ריגשתם אותי. ריגשת אותי, חברי לעשייה, השר אריה דרעי, בנמרצות, באמונה, בלהט, עוזר לנו לפתח את הנגב, את הגליל, וכך גם חברי השרים שנמצאים פה, השר זאב אלקין, כמובן, השרה גילה גמליאל, השר איוב קרא, אורי אריאל, אם נכנסו שרים נוספים, אני אומר לכם, כולכם שותפים לעשייה, חברי הכנסת שנמצאים כאן, ראשי הערים שנמצאים כאן, ראשי הערים לשעבר שנמצאים כאן, אני חייב להגיד גם שהמנכ"לים של משרדי הממשלה שתורמים כל אחד את חלקו, תושבי האזור, הכי מרגש אותי, שלום לך, זמירה מימון, בת 102, 102, 102, תסתכלו עליה, תסתכלו עליה. אלה הגיבורות, אלה הגיבורים שלנו. תודה לך שבאת היום, תודה לך. ואני מבקש בשם כולכם, בשם המנכ״ל שלי אלי גרונר, בשם יוחנן לוקר שהיה המזכיר הצבאי שלי ועכשיו פועל פה באזור, בשם רבים רבים אחרים, אני חייב להגיד לכם שאני מתרגש להיות כאן עם אנשי אקדמיה ואנשי תקשורת וראשי עמותות וגופים חברתיים ומפעל הפיס. תראו, מדינת ישראל תחגוג בקרוב 70 שנה לעצמאותה, ובחגיגות הללו לנגב יהיה תפקיד מרכזי. לפני 70 שנה התחוללו במרחב הזה קרבות עזים. הם התחילו לפני מלחמת העצמאות, לפני שהיא פרצה, ונמשכו ביתר עוצמה לאחריה. בכוחות מאוד מועטים, הדפנו כוחות עצומים, הדפנו את הפלישה, עברנו למתקפה, והבטחנו את היותו של הנגב לחלק בלתי נפרד ממדינת ישראל, מקריית גת ועד אילת. הנגב היה בידינו, ואז התעוררה השאלה, מה עושים בו? הרי זה שטח עצום, שטומן בחובו פוטנציאל עצום. ובכן, אתם מכירים את החזון? פיתוח הנגב, יישוב הנגב. בן גוריון ניסה ללכת כחלוץ אחר המחנה, אבל מוכרחים להודות שהמחנה ברובו הגדול לא בא. מי כן בא? אתם, ההורים שלכם. לא כל כך באתם. הובאתם. זה נושא חם בכותרות. בעקבות הסרט סלח פה זה ארץ ישראל, הנחיתי את מזכיר הממשלה לבדוק את הנושא מול ההסתדרות הציונית. בעקבות הבדיקה עולה שהמסמכים פתוחים אמנם, אבל הם אינם נגישים. ובכן, קיבלתי החלטה, הם יהיו נגושים לכל אדם בישראל, לכל אדם בעולם. כל אדם בעולם. נגישים לחלוטין. כפי שעשינו בפרשת ילדי תימן, כך נעשה גם פה. כל העיירות וכל הערים החדשות בנגב שהוקמו אחרי השגת העצמאות, הוכלסו על ידי המוני עולים שזרמו אל המדינה הצעירה. שדרות, ירוחם, קריית מלאכי, קריית גת, אופקים, דימונה, נתיבות, מצפה רמון, ערד, אילת. הייתה כאן כמובן קודם לכן באר שבע הוותיקה, והיו גם קיבוצים ומושבים, אבל המעשה החלוצי בנגב הוא
הוא הרבה מאוד בזכותכם. והגיע הזמן, חברי אריה דרעי, הגיע הזמן להכיר זאת ולחנך את כל ילדי ישראל בעשייה הזאת. ברור שההתחלה הייתה קשה. חבלי הלידה פערו פצעים, פצעים שורפים, שורפים את הנשמה. אלפים מצאו את עצמם בלב המדבר, באדמה שוממה, ללא צל. נעשו הרבה טעויות כואבות, אבל במבט לאחור, עכשיו, בשנת ה-70, אתם יכולים להיות מאוד מאוד גאים בעצמכם, וכולנו מאוד מאוד גאים בכם. ניצחתם את האבק, ניצחתם את החום ביום, את הקור בלילה, את המתח הביטחוני. שימשתם כחגורת המגן של דרום הארץ. פיתחתם את היישובים בחריצות ובתושייה. בניתם בתים, סללתם כבישים, נטעתם עצים, הוצאתם את לחמכם מן הארץ. לדור הוותיקים קמו ממשיכים, מסתכלו סביבכם, היום אנחנו מתברכים בערים לתפארת. יש בתולדות הציונות את גניה, נהלל וחניתה, ויש את ירוחם, אופקים ודימונה. גדולת המעשה בשני המקרים היא כבירה. גדולת המעשה בשני המקרים הבטיחו את עתיד המדינה. כל הכבוד לכם. עכשיו אני רוצה לדבר על הדברים החשובים שאנחנו עושים היום איתכם, בשליחותכם ולמענכם. אנחנו יוצקים תנופה אדירה בפיתוח הנגב. הרי אתם חיים כאן. אם אתה לא חי כאן ואתה נוסע, אתה רואה את זה. אבל אתם חיים כאן, אתם מרגישים כיצד כל המרחב מתעורר לחיים. ואני חייב להגיד לכם, יש תנאי התחלתי לפני הכל. לפני הכל, לפני ההשקעות הכבירות, לפני הפיתוח, לפני איכות החיים, קודם כל הבטחת החיים. והתנאי הראשון, הבטחת הביטחון. ישראל, כידוע לכם, מוקפת במאחזים ענקיים של האסלאם הקיצוני, ולכן אנחנו מצווים לשמור על גבולותינו. אנחנו השלמנו מבצע אדירים, בניית גדר לאורך של יותר מ-200 קילומטר בגבול סיני. יוחנן, אתה מעניין, אתה זוכר. אם אתם חושבים שזה כך, מחליטים ועושים, ממש לא כך. הייתה התנגדות עזה לרעיון של גדר מעזה עד אילת. זה עולה המון כסף. מי יודע אם זה יעבוד? מי יודע אם זה בכלל אפשר לעשות את זה אפילו. אבל אני האמנתי בזה. אספר לכם, הייתי בביקור בסין. ראיתי שם חומה יותר ארוכה מ-200 קילומטר. אמרתי, אנחנו לא סין, אבל אנחנו נבנה כאן את המכשול הזה. ואלמלא הגדר, היינו עומדים חלילה בפני שוקת שבורה, מתקפות חמורות של גורמי הטרור בסיני, והדבר הנורא ביותר, הצפה של מסתננים בלתי חוקיים מאפריקה. אנחנו מדברים על מדינה יהודית ודמוקרטית. איך היינו מבטיחים מדינה יהודית ודמוקרטית? עם 50,000, אחר כך 100,000, אחר כך 150,000 מסתננים לשנה, אתה מגיע למיליון, 1.5 מיליון. אפשר לסגור את הבסטה. לא סגרנו את הבסטה. הקמנו את הגדר. ובד בבד עם הדאגה לצורכי הביטחון, אנחנו משקיעים השקעה עצומה, אין מילה אחרת, עצומה בתשתיות. פה אני קצת שונה מבן גוריון. אני שותף לו לחזון, לחלוטין. אני מתמלא בהשראה מהחזון שלו.
אבל השיטה היא אחרת. כי אני דוגל בשילוב של השקעה ממשלתית נרחבת בתשתיות לאומיות, עם טיפוח של יוזמה פרטית של משקיעים ואנשי ונשות עסקים. יוזמה פרטית. שני הדברים יחד. בלי המגזר הפרטי והשקעות בעסקים רווחיים, הנגב יהיה חסר יכולת לשאת עצמו בכוחות עצמו. רק מוקדים כלכליים תחרותיים מזניקים את האזור קדימה. ולכן, בניגוד למה שהיה בעשורים הראשונים למדינה, כשהכסף למפעלים לא רווחיים פשוט ירד לטמיון בחולות המדבר, אנחנו פועלים אחרת. יוזמה פרטית, השקעה ממשלתית. השקעה ממשלתית, יוזמה פרטית. השקעה ממשלתית בתשתיות. היעד המרכזי של ההשקעה הכבירה שלנו, המסיבית, בתשתיות התחבורה, זה בערך 30 מיליארד שקל ברחבי הארץ, ובשלב א', לקרב את הפריפריה למרכז הארץ, ובשלב ב', לבטל את הפריפריה. פה יהיה מרכז הארץ. אנחנו מאריכים את כביש 6 עד צומת הנגב, מרחיבים את כביש 31 מצומת שוקת עד צומת ערד, משלימים את קו הרכבת אשקלון באר שבע, בואכה תמנע, או יותר נכון בתמנע בואכה אילת. אנחנו בונים שדה תעופה חדש שיפתח בשנה הקרובה. הוא יאפשר טיסות פנים ארציות וטיסות בינלאומיות ויביא ברכה לנגב ולישראל כולה בתעסוקה ובתיירות. שמעתי, בני ביטון, את דברך. שמעתי. יש לך יתרון אחד. אתה יודע מה הוא? אתה רוצה. אתה רוצה את השדה כאן. שמעתי. יש עוד כמה שיקולים, ואני לא חושב שזה המקום לדון בהם, כי הם קשורים לתחומים אחרים, אבל שמעתי. שמעתי. אנחנו ממשיכים בתהליך של הורדת יחידות צה"ל לנגב. אנחנו בונים עיר חדשה, עיר הבדים, אלפי אלפי חיילים, אנשי קבע. זה עוזר לכל יישובי האזור, זה מפתח, זה מחזק, זה מרענן. אנחנו מקימים, בעצם כבר הקמנו, את קריית התקשוב, לא רחוק מכאן, והיא תשמש, וכבר משמשת, גורם מאיץ להתפתחות של כל הנגב. יש כאן חיבור למנוע עולמי. החברות הגדולות ביותר לביטחון סייבר מגיעות לנגב. איפה נשמע דבר כזה? נשמע גם נשמע ונעשה. הקריה הזאת תסמוך סמוך למטה הסייבר הלאומי. אנחנו הופכים את באר שבע לא רק לבירת הסייבר במונחים עולמיים, אנחנו מבססים אותה כמטרופולין מרכזי שבעוד כעשור, קצת יותר, התגוררו בה כחצי מיליון תושבים. לכן אני אומר לכם, כפי שאמרתי לכם כבר לפני שנים, אלו נוועידות נגב קודם לכן, אני חוזר ואומר לכם כל הזמן את אותו מסר. השקיעו בנגב, זו השקעה נהדרת, זו השקעת העתיד. עכשיו אני רוצה לומר בהקשר הזה כמה מילים על העיר המארחת שלנו, דימונה. חתמנו איתך, בני ביטון, ידידי, הסכם גג. ההסכם הזה מאפשר ויביא להקמתן של 30,000 יחידות דיור בעשור הקרוב. כלומר, הם ישלשו את אוכלוסיית העיר, מ-40,000 ל-120,000. אלה שנמצאים כאן יודעים את זה. אלה שבאו, אתם חייבים לצאת מכאן, פשוט תתחילו ללכת ברגל, ותראו את המגדלים, ותראו את בניינים רבי הקומות, ותראו את הפארקים, תראו את דימונה מתפתחת בצעדי ענק. יש פה גם מי שמוביל אותה בצעדי ענק, אבל זה שילוב. שילוב של הממשלה, ושילוב של הממשלה שלך, בני, ושילוב שלכם, התושבים. דימונה מתפתחת בצעדי ענק. ראו את הבנייה, את השכונות החדשות, את המנופים, את אזורי התעשייה, את הכיכרות. ומה שאנחנו עושים כאן, בדימונה, אנחנו גם עושים
בשדרות וביישובי עוטף עזה. מאז מבצע צוק איתן, הביקוש ליישובים הללו שובר שיאים. אנחנו משקיעים הרבה מאוד בנגב, בתחום הבריאות. אנחנו חנכנו בית חולים חדש באשדוד ומשרת את יישובי הסביבה. אנחנו פתחנו מחלקה לרפואה דחופה במגדל האשפוז הממוגן בבית חולים ברזילי באשקלון. אנחנו מקדמים את הקמתו של בית חולים חדש בבאר שבע. אנחנו מגדילים את מספר המיטות. אנחנו דואגים לבריאות. משקיעים בבריאות, בחינוך, בתיירות, בהתייעלות אנרגטית, בחקלאות, ברווחה. ואנחנו עושים זאת לטובת כל תושבי הנגב, יהודים ולא יהודים, יהודים ובדואים, בתוכם יישובים שלמים שהענקנו ואנחנו מעניקים תוספת משאבים שלא ניתנה בשום ממשלה בעבר. מי שהחזיקה בשיא הקודם הייתה הממשלה בראשותי, אבל בהיקפים אחרים לגמרי. ואיך אמרו לי כאן ראשי יישובים, ראש הממשלה, אתם משנים, אתם נותנים לנו עתיד ואופק ואפשרות להתחבר לקדמה. אנחנו פועלים למען כולם. הבוקר נפגשתי, לפני שבאתי הנה, עם איש חזון, אולי גדול אנשי החזון הטכנולוגי בדורנו. מדובר באילן מאסק. הוא גאון. הוא אמר לי, ישראל היא מעצמה טכנולוגית. הוא אמר לי שהוא מעריך מה שאנחנו עושים כאן. ואז הוא אמר לי ביוזמתו, הוא לא יודע שאני בא הנה, הוא אמר לי, אדוני ראש הממשלה, הוא לא אמר אדוני ראש הממשלה, הוא אמר לי, הנגב יכול לספק לכם את כל צורכי האנרגיה. הנגב הוא העתיד האנרגטי של מדינת ישראל. אתם יכולים לפרוס כאן מערכות סולריות שיתנו לכם אנרגיה יותר ממה שאתם צריכים, יותר ממה שתצטרכו, אנרגיה נקייה. ואני אומר לכם, מה שהוא אמר לי, אם רק תרצו בזה, אני אומר לכם, אני רוצה בזה. אני רוצה בנגב, תוסס, פורח, מתפתח. ואנחנו נמשיך לעשות בזה, לפתח אותו, כפי שלא נעשה אף פעם בתולדות ישראל. אני מבקש להודות לכם על שיתוף הפעולה המסור. אני מבקש להבטיח לכם שיחד נמשיך לקדם את הנגב, יחד נביא אותו לפסגות חדשות, ויחד נבטיח את עתידו הפורח כגן, כיסוד, כמרכז של מדינת ישראל. ברכו את הנגב, פעלו בנגב, השקיעו בנגב. תודה רבה לכם, מקרב לב. תודה רבה. תודה רבה.